תומר שפיגלר. תומר, ריצה. אוקטביה. איפה אוקטביה? מהר אוקטביה. וליאנה. עוד הגעת? ליאנה שהיא יותר קרוב. יש רק 4 משתתפים. אוקטביה בהגל הנזמן. טוב, אני... כן, אפשר לשבת? אפשר לפרח את זה, יותר פשוט. שלום, מה שלומכם? כן, מצוין. אתם לא מתרגשים, נכון? טוב, נתחיל עם תומר. תומר, אנחנו באותו גיל, נכון? אתה בן? אני בן 8.5. ואני בן 63.5. ומה המקצוע שלך? אני מתופף. כן, אתה מתופף מקצועי. כן, אבא משלם לך אחרי כל מופע. בוא נשמע אותך, בוא. נחיית כפיים בתור משפיע. אתם יכולים למחוא כפיים. סתם נשמע, עם הקצב המטורף של הילד הזה בן 8.5. מחר יום הולדת. ליאנה, מיקרופון. שומע. אוקיי, מהר. עד בת? 17. מאשדוד. בית ספר? מ... והחלום שלך? להיות מורה לריקודים.